אבל איך בדיוק העתים שלך מגיעים לממלכת עיבוד, חשבת פעם? לא יודע, יש בטח איזשהו מקום סודי שממנו אפשר לקפוץ לתוך האדמה וללכת לעיבוד. אולי, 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 עץ! עץ? עץ חלול! ממתי עצים הם חלולים? לא כל העצים, רק סוג אחד של עץ, נגיד, צפצפה. למה צפצפה? למה לא? תחשבי רגע, מגוגי, אולי כל עץ צפצפה הוא בעצם חלול, ומתחתיו יש בור גדול גדול גדול, ודרכו כל מה שהולך לאיבוד נופל פנימה לתוך כדור הארץ. אימאלה, איך הדברים שאנחנו מאבדים מגיעים עד לצפצפה? מישהו מביא אותם. מי? לא יודע, גמדים. גמדים זה רק באגדות, קרצות. אז אולי סנאים. סנאים? כן! כל הסנאים בעולם הם בעצם יצורונים שעלו אלינו מממלכת עיבוד, והתפקיד שלהם זה לקחת את כל מה שאיבדנו, להחזיק אותו חזק חזק, לשים אותו בתוך גזע של עץ צפצפה חלול, וזהו, לחפש את הדבר האבוד הבא. אבל מה קורה אם איבדנו משהו שאי אפשר להחזיק? מה זאת אומרת? נגיד, רגשות. אם מישהי פעם אהבה מישהו, כן? אבל היום היא כבר לא אוהבת אותו, כן? אז האהבה שלה הלכה לאיבוד. איך הסנאים שלך יכולים לקחת אהבה ולשים אותו בתוך צפצפה? לא יודע. אולי לרגשות יש צורה מיוחדת שאנחנו לא רואים, אבל הסנאים רואים. נו, באמת. כן! בדיוק כמו שדבורים יכולות לראות אור אולטרה סגול.